היי, עשיתי את ההזמנה דרך טנביס. אוקיי, בינתיים אני איך השירות נמצא? אין את השירות. אה, אין? אין, אני יכול פה סגור כבר שלוש שנים אין את השירות. אה, בגלל העבודות? נכון. הכיור לפחות עובד? כל הרטבים. בסך הכל הקומבינות מגיע לך 10 קילו, 7 פחות ו-3 קילו. רצל מטוגן פה שמים בחינם. חסק, בניה, חמוצים, רוטב שום, ברביקיו, אלפאים, ספייסי מיונז, צ'ימיצ'ורי, אבוקדו בחינם. כבש יש היום במלאי? זה שלי? אני הזמנתי כבש, 250 גרם, כן. תודה אחי. אמבורגר כבש בשבילי. זה שניהם כבש, לא? שני אמבורגרים האלה כבש, לא? אני חולה על אמבורגר כבש שלכם. גם הוספתי את התוספת השום של לשדרג מצ'יפס לטבעות בצל. יש טבעות בצל? כן, שיתי. בשבילי? כן. אז כן, אלפאים, שום, קטשופ, ברביקיו, בצל מטוגן, צ'ימיצ'ורי, חמוצים, עגבניות, חסה, גם אבוקדו, נכון, אבוקדו. Thank you.
זה הכבש? כן. אחלה. יאללה, אני יכול בינתיים לאכול את ההמבורגר עד שהטבעות בצל יהיו מוכנות? מוכן? אה, אוקיי? אתה דורתיק על דיאל, לא? ובחרתי גם פנטה, שיהיה פנטה. כן, פנטה. אפשר... פנטה נביא לך שלי? פנטה, תודה. כן, תודה. מה זה שישה צ'יפס רגיל ארבע בטטה? אפשר קצת רטבים לקבול את הטבעות? המבורגר כבש עם בצל, אבוקדו, בצל מטוגן, אבוקדו, צ'ימיצ'ורי, ברביקיו, בוטב אלף פעים, קטשופ, חסה, עגבניה, מפפון חמוץ, אסיסי, נראה אסיסי, לא יבש כמו במקומות אחרים. זה בליץ או ניו? לא בליץ. ניו? זה בליץ. אז איזה עוד אתה מדבר? ניו? לא יודע, לא. כמו של הדומינוס. עם איזה יצרן הם עובדים? אני חושב שזה היה ניו. פעם הם היו עובדים עם בליץ. לא ניו, לא. עם המחירים של הביטוח אי אפשר, חוץ מחשמלי, אי אפשר שום דבר אחר. המחירים רצח. מה שלא חשמלי, המחירי הביטוח חובה לאופנועים שחיטה. פי שתיים מאוטו. אופנוע, אני מדבר על אופנוע שהוא לא חשמלי, המחיר שחיטה פי שתיים מאוטו. שם, תעזור לנו, השם אלוקינו. שם אלוקינו.
אפשר בבקשה קצת רטבים בשביל הטבעות בצל? אין. ברביקיו, אלף האים. ספייסי מיונז. אוקיי, קטשופ, צ'יפוטלה. צ'ימצ'ורי. שום אפשר גם? אין המשום. תודה, תודה. למה הרב תגיד מה, שמות, מה, שם לי לבין שתי אלה שמירה יאללה, יאללה עשיתי עליהם מיקסים עליהם כבד, משהו משהו. מה אתה רוצה? הוא יביא פרסק, אתה יודע? מה אתה רוצה? מגרניות פרסק, מגרניות פרסק? מת על ההמבורגר כבד שלנו. אחרון הבסלטה כזה? תרשום את הכתובת, תרשום אותו.
המחיר המעלה של הארוחה זה 57 שקל, המבורגר, צ'יפס ופנטה, וכדי לשדרג את הצ'יפס לטבעות בצד צריך להוסיף 6 שקל, אבל עשיתי את ההזמנה דרך 10ביס, ול10ביס היה, הם שלחו לי קופון שבהזמנה מעל 60 שקל אני מקבל 30 שקל הנחה, אז כל זה עלה לי 33 שקל במקום 63. עשיתי דרך 10ביס, המבורגר כבש 250 גרם פלוס צ'יפס פחית, אבל הוספתי עוד 6 שקל כדי לשדרג לטבעות בצל. כדאי לכם פה לנסות את ההמבורגר כבש. כבש? כבש. אני קבוע רק בגלל זה, זה טעם מיוחד שאין כמעט באף מקום. גם הם עושים את זה עסיסי ויש פה מבחר של רטבים. זה לא, זה אף פעם לא יוצא יבש כמו במקדונלדס או בורגר ראנץ', זה תמיד יוצא עסיסי. נוזל, גזל, קצת יותר מדי עסיסי, גזל לי על הידיים ממש, אבל ככה צריך להיות. אבל, משהו, אני... אני
נהיה אטלס? נהיה אטלס. כן. הם היו שנקר בשרים. היה שנקר לפני זה, היה צחי בשרים. צחי בשרים היה לפני 3 שנים. בהתחלה הוא היה טוב ואז הידרדר. הוא נסגר בגלל שהוא עירח, הוא העסיק שבחים. נכון, אבל החרימו אותו ואז הוא בבת ים. עזוב, בלי קשר לזה, יכול להיות עם קשר לזה, כי אני לא יודע מה נפל משמה. אשתי יום אחד יושבת עם חברה מהעבודה. חזרה הביתה, חברה שלה, לא הפסיקה לשלשל. לא, אני אומר לך עכשיו, משהו בבשר. כשהם רק פתחו, אז היה להם אחלה סלטים. אהבתי את הסלטים. אם אתה אוהב שווארמה טובה, תצטרך, תיקח יום חופש, סע, לאוספיה, דלית אל כרמל, תלך לאלבשה. שווארמה, שווארמה כבש, מלאה שומן, עושה לך מגדל על הפיתה. היי שם שגעת אותי, יושבת לי על הברית שניסה, מתי ניסה? אמרתי, עכשיו זה נהיה שם אזור מלחמה, נהיה שדה קרב רקטות. אפשר להתקרב, לא בטוח שתוכל להתרחף. אתה נוסע שם דרך יערות הכרמל, איפה שהיה את השריפה הגדולה, תיפול רקטה, אתה תצית את יערות הכרמל, אתה תקע כמו האוטובוס של הסוערים. אמרתי לה, אנחנו נתקע עם האוטו שם באש. אזור חיפה חטף המון. המון חטף. לא האמנתי ש... האמת שאני ציפיתי, האמת שהחיזבאללה דווקא מאוד אכזבו אותי. כן. מאז הביפרים הם מאוד אכזבו, אני ציפיתי שלא יהיה לנו פה חשמל עכשיו. אם אנחנו לא היינו נותנים... אם צה"ל לא היה חוזר לעצמו במבצע של הביטחון... הפתיעו אותך, לא אכזבו, מה דעת שאין לך חשמל? היה לי ציפיות מהם, תשמע, מנסראל היה לי ציפיות. אכזבו אותו, רצה שנמות. מנסראל היה לי ציפיות, כן, הוא יצא פרש, תשמע, הוא יצא פרש. לא אכזבו אותך, תגיד, הפתיעו אותך. הפתיעו, תשמע, מנסראל היה ציפיות, אני החזקתי ממנו. כן? כן. הוא כבר, הגענו למצב שהוא זלזל בנו. הוא אמר שאנחנו קורי עכביש והוא צחק עלינו. דרך אגב, היום פרסמו שהמפקד שם באיראן, הוא היה נתן מידע. המפקד של כוח קוס שם. מה, אם לא היינו נותנים להם את המכה עם הביפרים, עכשיו לא היה לנו פה חשמל, ולא היה לנו מים, ולא היה לנו כלום, וכל הקשרים של האיילון היה מוריד לנו, ואת מגדלי עזריאל היה מוריד. הוא הכין אלפי טילים מדויקים, ארוכי טווח, היה משבית לנו את המדינה לחודשים. זה מה שאני התכוננתי, קניתי גנרטור ומצברי גיבוי, ופאנלים סולאריים לגג. אני התכוננתי לזה שלא יהיה לו חשמל שנה. לא, 4 שנים, לא שנה. תשמע, מה שהם הכינו לנו... זה נראה לי במדינה שלנו, אתה לא יודע. לא, תכלס... מה שקרה בשביל אוקטובר... מזל, לא, זה מזל שצהל חזר לעצמו במבצע של הביפרים. צהל חזר לעצמו. לפחות חודש, חודשיים, היינו בלי חשמל ובלי מים, כן. אם צהל לא היה עושה את הפעולות המקדימות שהוא עשה, זה מה שהיה קורה פה. מה ש... כן, בטח. אתה מה קורה פה עם אפה של הדרך השמל? לבנון הייתה מאוד האפר. לבנון האלית, אבל יש עוד לבנון, יש לבנון אותה קרקעית של החיזבאללה שלא מזיז לו. לא, יש להם. הוא מדבר בתוך ה... יש לו בונקרים שם ב... יש. אני גם לא מבין איך נסראללה עשה את הטעות הזאת לבוא לפגישה שם בדחיה.
אני אגיד לך את האמת, אני לא בטוח שהוא מת. לדעתי עשתה לנו... מה זה מת? צ'יפס, אתה בוא... ראית את הגופה? לא, מישהו ראה את הגופה שלו? אני לדעת, יכול להיות, תשמע, אני כל כך החזקתי מנסראללה, שאני מאמין, כי יש מצב שהוא עוד חי, שהוא עשה לנו קטע. שהוא כמו מוחמד דף. כן. גם מוחמד דף חשב הוא מת, בסוף קם לתחייה. אני לא במקרה הזה, כי ידעו שהוא שם, ידעו, היה מגיע. אבל למה הוא הלך לשם בכלל? יש לו בונקרים מתחת להרים, קילומטר תחת לרמה. עשו לו תוכנית. היה מפקדה המרכזית שלהם. אבל הוא, למה ללכת למפקדה שהוא ידע שהוא נוריד אותו שם? למה הוא מבין שהפצצות יחתמו בונקר ככה? כן, הוא האמין, הוא הערבי הכי חכם שאני מכיר במזרח התיכון. הוא חכם, הוא ידע לקרוא ישראל יפה מאוד. הוא היה גאון, לא פחות מביבי נסראללה. לא יודע אם להגיד היה, אני מפחד להגיד היה כי יכול להיות שהוא עדיין איתנו, אני לא בטוח שהוא מת. וגם אם הוא חי, עכשיו כבר זה לא רלוונטי. רלוונטי? כמו מוחמד דף. מוחמד דף, חמש שנים חשבנו הוא מת. תכנן איזה. איזה מספר אתה אביב? נסראללה. עוד? לא. העיקר, אני אומר, שמה שחשבו, התרחיש האימים הזה לא יצא לפועל. כן. שהיום אתה מסתכל. תשמע, יאיר לפיד, הוא רק שלח, נסראללה שלח טיסן. כתבם ליד האסדות גם שלנו, ישר יאיר לפיד עשה פיפי במכנסיים, נתן לו שטח ימי. ביבי שנה, 10 חודשים פחד לגעת בלבנון. פחדו, הגביל את עצמו. לא ידעו, לא ידעו, איך יעבדו, כמו שאתה אומר חשמל. כן, למה ידעו? לא ידעו, ישראל לא... מה, זה לא איום של החמאס, בואו. כן, יש לי טיסן, יכול לעבוד? הם דיברו על הערכה של 150,000 יצחק כל פיק זה דיבר זה על, זה על 4,000 קילים ביום שיפלו. בואו לערון. לערון? מבחינת ירקות, שים לי... אולי חוץ מהעצה. לא, הכל. גם לאמא הכל. הכל. קטשופ מיונז. הסקתי תמונה מהבונקר הסודי של נסראללה. תראה מה כתוב פה בחדשות. לא, צהל מאשר נסראללה חוסל, והוא סופר בזה בחדשות וצוחק עלינו. זה פאי יאי. מה? פאי יאי. כן, תראה
אם הוא לא מת, אז זה ככה, כן? אם הוא עבד עלינו, אז זה ככה. אני מקווה שהוא לא עבד עלינו. זה מה שמורחב הדפה עשה לנו. סעדה. כל הפחית? טוב, שיהיה לכם את האבון, לילה טוב. לילה טוב, תודה. אם אתה יכול להגיד לי פחית דייקס. לילה טוב.